14. זה הדבר החדש, באמת לא אמרתי לכם שאני הבטחתי את זה בדבר הקודם. יש לי פה 3 נשקים אגדיים, שזה טוב לי זה ממש טוב לי. אז עכשיו אני אראה לכם איך משחקים. משחק אחד וזהו, כי לא עשיתי אפגרייד בלהראות לכם דברים. טוב, אז יאללה, אני אעשה קרב מכריע. הדבר הכי ארוך שאפשר. אז הנה, חכו רגע, זה ניתן, והנה. בואו שחקנים, בואו. אוקיי. רגע. 3, 4. לא, זה לא עבד. 3, 4. אומייגאד. רואים את זה? פאנג.